מעולה. אתה תצילה אדם יקף כל אוהב ועורב בדרך כל מיני פורנויות המתרגשות לבוא לעולם, ותיתנו לכם ולחסד ולחמים בעיניך ובעיני כל רואינו ותשמור כולנו, תחנוננו כי אל שומע תפילה ותחנון אתה, ברוך אתה אדוני שומע תפילה. קבי נאצים עצירה מספר 3. יש עוד? יאללה, זה טוב, זה טוב. למה הסולר יקר, יא בן של זונה? שר אלודי. תעשן כבר, תעשן. עצירה מספר 40. ואני יותר סגור, אז הרבה יותר בטוח. שובל, ימן מניאק, שובל. עצר המספר 5. חמש? לא ארבע? לא, זה ארבע. זה הרביעי. שרד, תעשה לי יוסוף. לי יוסוף, עכשיו תעזור. Just bought a black Ferrari, house in the hills in LA. Say that you take care of me. Sorry, but I don't need a plan like that. Don't need a man like that. What you say? You say that you've been on TV, and I should come back to your place. Hold on, let me set you straight. School's in session, let me educate. Who the hell do you think I am? I don't give a fuck about your Instagram. Listen up. אתה עושה מקטר איזה הליכה, ימני, מקטר איזה הליכה. צלם אתה את הפנגו. לא, אתה תשלם את הפנגו. אני אשלם לך את המונית. אני אשלם לך את המונית, נו. צרל, תעמוד איפה שאתה, תשאר ככה כל היום. ינחה! ינחה! הולך חטף את הקורונה בדרך. יאללה, אז אני להתחיל לעבוד בשירות חדרים. יאללה, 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 תלחיץ. יאללה, איזה יום עברנו, אה? איזה יום, אחי. הוא לא מתועד כל החלק הזה שלהם, הוא לא מתועד. בסדר, אמרתי ב3, פה, שם. ומה היא אמרה? הראה לי, הראתה לי דף, החל מ3. אתה צריכה להגיד את זה, מהתחלה, לא עד 3. תגיד, יחד 3. זה לא היה, זה 3, אמרתי. החל מ3, אז אפשר להגיע בוא נזיין אותי. סיוון, סיוון. הלאה, למי שלא ראה את הסרטון, מאיזה שעה אנחנו מחכים, דניאל? אנחנו מ-10 בבוקר. מ-10 בבוקר. מה שעה עכשיו? 3:50. 3:50 ומשהו. נעדין, זה שירות, והנה אנחנו משרתים את עצמנו עם העגלה.
יאללה, איך אנחנו נראים, דניאל? לאן אתם הולכים, הלו? איזה חדר? מה, אנחנו עובדים אצלכם, איפה אתם? רגע, רגע. יאללה, גם פה אני צריך לעבוד עם עגלות, לא מספיק לי בעבודה. רגע, רגע, דניאל, נופל פה דברים. But אין מקום לתל אביב. שעה אנחנו מטיילים פה בעגל הזאת. מה אתה רוצה? אתה אמרת לא לגן בחדר. באמצע מסתיים. אמרת לא לגן בחדר. אבל אמרתי מזמן. לא יודע, אחי. שמי זה? יאללה, יאללה. וזה? כל הדברים שלי. זה? זהו, זה שלי. זה של רז. איי, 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 איי. איי, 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 איי. מה להתנגישה לנכים? למה מה? אתה לא נכה? אני נכה. אתה נכה, אחי. שם שמו. לא שם שמו. קשה. שמירות פה, אבל זה לא... אופה. לא Nope. בתיאבון, בתיאבון. בבריאות. איזה מהר סיימתם, ילדים גדולים, איזה יופי. שרף, מה קרה, אחי? אני לא יכול לראות אותך, אחי. בטיח גם ימלא בבקשה. עזוב, אני נפגעתי. אתה נפגעת? לך לאבי, לך לאבי. לאבי הנסיך. זה הנסיך. איזה חומוס צבאי, חומוס צבאי. זה מה שאוכלים פה, חומוס מה... מטבח, מהפריסה. מה את אומרת? אה? מדהימה. לקנות? יופי, זהו. יאללה, זהו, קנית? זהו, יאללה. אישה אמרה לנו את הכל. הרקת אותנו, סארט. תביא את זה, נתת חופשה עם ארבע גברים. רק זין קיבלת. יאללה, בשעה טובה, אחי, נגמר הסצנה. לקחנו. יאללה, חבר'ה, בוא נרים לחיים. יאללה. לחיים, לחיי הבלגן ולחיי הבלגן. יאללה, מה עשינו פה? השם ישמור. איזה ערב קשה היה לנו, ערב קשה. תראו איזה מאולתר, כפרה. איזה יופי. ערב טוב יבלסונות!
בוקר טוב ליום השני, שר אלודי! בוקר טוב, יאו! בוקר טוב! בוקר טוב! בוקר טוב, שוב הלוי! בוקר טוב, ימניאק! בוקר טוב! מה עושים? מה עושים? מה עושים? מה עושים? צריך בירה להוריד את האנגו. להוריד את האנגו ועם בירה, אבא. בוא, בוא תראה. דניאל, אתה ראית מה? בוא, סארל, אתה לא ראית, סארל. בוא תראה, בוא. אה? את כל הפעולה. אה, בוא? אתה קמצן פיצוצר. זה מקרר, יא בן זונה. זה מקרר, זה לא קמצנות. יגמר התוקף סוף החודש, מה אני אעשה איתם? דחוף לך אותם לתחת? היי, עם הכל עובדותי. אמן מניאק. בוא נעבד את זה, בוא. בוקר טוב. סארל, אני מוחק אותך בכל פלטפורמה אפשרית. כן, אחי. דניאל, אמר שהוא מחכה לנו מתחת לעץ. מתחת? תעת. תעת לעץ, תעת. אה, עכשיו אין אך. זה ינום בלובי, תמיד אמר לי, חכה לנו? ככה זה עובד. עוד אם היה לי כוח, הייתי מנסה להבין סארל. אתה יכול לקפוץ לי, אחי. זה עם השכה ותשתוק. אתה יכול לקפוץ לי, סארל. די, לא קופץ לאף אחד. לא קופץ לאף אחד. יש לי כבר. לא שפוי, אבל. אני שפוי בכלל. אם אתם מעדיפים שאני אהיה כמו כל יום שאני בבית, איך זה בן זורק לי? אני התרגלתי לך, סארל, זה לא מפריע לי. אה, דניאל! צהלך! לחיים, אבא, לחיים. קניתי שתיים, אמרת שאתה לא רוצה, בין אלף. אמרת שאתה קונה פה. אתה יכול ללכת לזה, אתה רוצה לקנה פה, סארל? די, מה אני אומר, אתה במרקי, מה תקנה פה? זה עולה פה, כמה זה עולה פה בירה? פה בתקנה זה עולה. מה אכפת לי, תגיד לי, אתה דפוק? תן לו לקנות. אני באתי להתפנה. סתוב את הפה. את הפה. למה אתה תמיד מפסיד, סארל? אני לא מפסיד עכשיו. רגע, מי מוביל כאילו? אני לא מבין בדבר הזה. רגע, אין מובילים, אף אחד לא רוצה, אף אחד לא הכניס. הבנתי אותך. איזה דעמי, זוכר. הלו, תימני, צא מהמים. יאללה, תן לנו. משקל לבן דקר, לא מצרדק, לא עושה נעשר דן עצר. יפה. נפתח שממשיך, רמות. מה שמעביך אם אתה אומר קודם? האם? תגיד וואו! וואו! יאללה, יאללה, תענוג! אני עובד שישי. רגעי, לא? לא, אמרתי, נרשם עכשיו, אבל אני זוכר יא? אתה יודע שאתה כוכב בסרטונים שלי, אחי. חדוש מה, אתה כוכב בכל מקום. אתה? אתה כוכב נופל בדרך כלל. אם היה רשום פה קורונה נוזלית? כן, כן. עמדת הדבקה.
אוכל טוב כל כך. והנה אנחנו בשולחן. חבל לקחת את הבזבז על המבורגר שאתה יכול להביא את זה בכל מקום. סארל, עברנו את הקטע, סארל. קטע הבא, סארל, נקס. נקס, סארל אודי. איזה קטע, בן אלף, תעזוב אותי בשקט. אם זה היה, אם זה היה שפיץ, הייתי דוקר אותו עכשיו, את הזין הזה. אני אוכל אותך, חי. בוא, בוא, עוד לא אכלת את האוכל שלך, בוא. באיזה חנות רבים היום? היום בפוטלוקר ובנוח. סארל צריך ג'ינסים קצרים, רבים לרב. יפה, יפה. איי, איי, יאללה, בתאבון סוכריות. צרית, אני גם אתחיל איתה, אה? צרית? יאללה, אחי. ורנואר? יאללה, אחי. ערף, הבנת אותי. רק מצרית, יש לך. תעזוב. בדוק, זה בדוק, זה נכון. כן, באמת, אחי. טוב, יאללה. יאללה, אחי. בתאבון, תינוקות. תאבון. הולכים לקניון, אוש, סארל. יאו. איזה כיף, אחי. סתכל איך אתה הולך. סתכל בבקשה איך אתה הולך, סארל. לא הולך כמו שצריך, אחי. למה אתה הולך? איך עם הגיטרה, כיף? קשה. סארל, פה זה לא משטרת האופנה, סארל. זה לא משטרת האופנה, סארל. זה היה כשאחותי התחתנה בחינה בחינה לא יודע אחי לא יודע עוד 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 לשם לשם לצד הזה לצד הזה מפה מפה אני רואה פפסי מקס נגמרה מסכת עינויים, נכנסנו לדרינק פוינט, לחיים יא בני זונו. זה המקום. יואלן, אהלן, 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 אל הסארל. בואו! אוי, אוי. איפה תלכי למלכה? אנחנו יכולים לקחת את זה. אנחנו יכולים לקחת. נספוג את זה, נספוג את זה. אז את לא רוצה להביא לנו? את לא רוצה להביא לנו? רגע, לצעוק, לשאול מי זה ויינשטפן. ולבוא לשבת, את יכולה? נטלי. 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 הופה, הופה, הופה. למי הם נתנו לצלם השם שיעזור לי? אתם זזים? לא לדור, אופה כואב לה חיוך. תגידו צ'יז, תגידו צ'יז. עכשיו עם מסכות, כולם. נפסמים. לא, לא, לזכר התקופות. עם מסכות, מסכות. אני גם אשים. תראו אותי. אני גם אשים. בואו מצלם הבן שרו לגב. לך הביתה כבר. יש עליכם סארל סארל, מי שברא אותך עשה טעות, סארל למה אתה לא רכת אותך? סארל ברחמים שמחים מאוד,
כל יום הם אומרים לי, לא יצא ילד מושלם כמוך. כל יום, אני קם בבוקר, אין מושלם כמוך. לא אמין. לא יהיה. לא אמין מה שאתה אומר. לא יהיה. שובל, אתה גאה שהוא נולד, שובל. חלוק על זה. מצטער על היום שזה קרה. עוד תמונות, מישהו. נגי הולך לדירת אור הצבע. הופה, היידה, היידה, אחי, היידה. בטח חיים חיים פעם אחת, אמינו. אמת, אח שלי. גם עם הקורונה, אז קורונה. אמת, אחי. שוטים, מגלגלים, מאשרים, פייסלים, אחי, בכיף. נטלי. זה עמידה, אחי. תקראי נטלי. תקראי נטלי, זה המצרית הבלוגית. איפה היא? לאכול. אז אתה נשאר. אז עוד נראה את זה. אה, אחי, דניאל. אתה רוצה לקום? תקיר על השעה, כן, כן, יופי. ישבתי הרי, אז אתה רוצה לקום? כן, כן, יופי. עכשיו אמרתי את שתי המערים, אז אני לא ירדים עד ארבע. איך לישון? ירדתי אותה, ואני איך לישון. עד שיתרגנו, עד שזה. אבל למה אתה בן אדם שכולם שונאים אותו סלם? אתה לך תזדהל, אני אהל לי פה. אוי, לא הבאתי את המשקפיים. רגע, רגע. רוץ, אנחנו פה. אנחנו פה, רוץ. מה פה? בואו נשב בספה, אני אקח לו הרבה זמן. אין שבספה. רק הבריכה הוא יכול להיות. מה אתה עושה? עובדים? עובדים. איי, איי, איי. איי, זה בזנה, אתה שוב בירודה. אתה רואה לי הזין, אתה נראה רע. איפה אבי, איפה אבי? בוקר יום אחרון. איזה עולם, נגמר היום. נגמר היום. נגמר החופש. אבי, אבי. אבי. כל היום אבי. מי כדור? אבי, אני חייב שיהיה לי וידאו ממך, משכרת, שלא נשכח אותך. אבי, אני לא טוב. אני אעשה ולוג על כל הטיול הזה. אבי צצה. קיצור מצצה שמי לי, כי אף אחד לא מצצה שמי לי. תגיד, אתה מכיר מישהו עם להזכיר סירה? מישהו טוב. לא, הוא ידע הכל. עידן! זה ערים... אני זאת שלי, זה יחסון סירות. של ההוא שמטייל פה. תגידי, איך אתה עובד אחרי סלינה? אני לא הבנתי. עבדת אתמול, הלכת לסלינה, חזרת חמש... אח שלי איש חרוץ, לא כמוך. הוא לא נורמלי, אחי. אני לא יודע מה קורה לאנשים פה באילת, אחי. הוא עוד העיר אותי היום. הוא עוד העיר אותי. אתה עוד העיר אותי. לא נורמלי, אחי. יש לך משהו, הלכת על זה, סלינה? וואלה... יש לך איזה אחד מסתובב פה? כן. זה שאני רק מאוד בסטרס לי. קצת גנוב כזה, בסדר? הוא שרבה, כן. אז יש לו סלמטה. כן? יאללה, בוא נראה מה הוא אומר לו. קדימה. יש לו גם מחירים בסדר, אחי. כן, לא, הוא דיבר איתנו, הוא קצת חפרן, זה הבעיה. סארל, סארל, על מה מראה, חבר'ה, לילה אחרון. לילה אחרון. על מה נרים... לכל החבר'ה. על מה נרים את הכוס, אבל, על מה נרים את הכוס. עוד מלא חופשות כאלה, אחי. בארץ, בעולם, נכבוש את כולם, אחי. שנכיר עוד אנשים שמחים, כמו שפגשנו פה במלון, את אבי, דניאל, יוסי השחור, מאור בשאר, ואידן היחצן, אחי, ואיגור המחורה הסקסית, אחי. איגור, אחי, גבר, 1.80 מטר, 1.90 מטר, אחי. 1.500 מטר. סקסי לאל, אחי. איזה שיער יש לו, הלוואי הייתה לכל בחורה ככה. יאללה, אחי. לחיים, כלבות. הלוואי ויהיה לנו ככה עוד חופשות שמחות. לחיים, לחיים, חבר'ה, סליחה. אני אמשיך לנצח.
אמן, אחי. עד אל פואגו, עד אל פואגו. וואלה, זה היה צריך להיות ככה בפועל, אחי. שהתחנה הבאה תומר עולם. אבל זה לא קורה. לא קרה, אחי, לא קרה. רצינו. אין, אתה תראה, זה ידחה עוד שנה. רצינו. זה היה בסדר. ידחה עוד שנה. אתה יודע כמה זמן יש עד לתומרלנד שמתוכנן? תקשיב לי מה אני אומר לך. זה נדחה לעוד שנה, עד 2022. לא, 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 לא. אל תגזים, שובל. לא נגיד. יזריקו לנו 5G עד אז הבא. זהו, עוזבים את המלון. נגמר, הנה, על דינק. אתה צריך לשים קרם במרפקים. איזה יפים אתם עם תיקים. ביי מלון, ביי. איפה אבי? אבי, אנחנו צריכים בלגן בלובי, אבי. זהו, אבי, נגמר. גם אותך אח שלי. אנחנו באים, לא נגמר. קח, דה. ושש, חמש, חמש גם. יש, כן. בסדר, הם עושים להם ריסט. זהו. מה נשמע, מה שלומכם? הים של אילת לא מפטרים. אה. זה משהו, זה הזמן. אחד דרך, כמה זמן לוקח? חמש וחצי, שש, כן. כן, לא, זה שעה של... קצת מוזיקה, קצת זה... אשכנזי, בדרך. לא, הוא יושב מראשון. הראשון, אני רואה שבים מאחורה, זה לא מפגיע. כן, סודרים. אתם לא יודעים להם בנסיעה. הוא מבדל, הוא מבדל. כן. הוא גם ילך לשלום. הוא די-ג'יי, לא? אני די-ג'יי. תודה, תודה גם אתם, תודה. תודה רבה, תהיו בריאים. אחי, אני מצלם הכל, אני בסוף יהיה ולוג אחד. נשלח לך, אחי. איך תדע בסוף תהיה מפורסם? היי, המלך. באתי את היופי. לא הבנתי, חשבתי, הרמקול נמח, הרמקול נהרס. חלילה. למי קראת חלילה, ימניה? ויצמן. של מי התיק פה על ה-on the floor? זה שלי. תביא? תביא לי את התיק הזה. אנחנו נוסעים מפה לאיסמון, נכון? כן. תראה שיש שם חניה. טוב, חבר'ה, עשינו קניות באיסמול, זהו, נגמר, יצאנו מהמלון, באנו, עשינו קניות, דברברנו, איחרנו, ושרי לא יודע את הקוד של האוטו. אמרנו לו שילך ישתין ויחזור, ונראה אולי הוא ייזכר. ואם לא, אז לא. הנה, תראו את החולה נפש, איך הוא משתין. אני מקווה מאוד בשבילו שהוא יזכור את הקוד של האוטו. מאוד. מאוד, אני מקווה שתזכור את זה, שרי לודי. אם לא, אמרו שאתה שומרים שבת. לא, אבל אנחנו לא יודעת בטוח. מה, נטע לי? כן. אוקיי, כזה בטוח. אפשר לדבור איתו עכשיו. עד שהוא לבד. שבוע אני לא מדבר. זהו, עזבנו את אילת. ביי ביי, אילתוש. ביי, נשמה.
עד הפעם הבאה, עד הפעם הבאה. שרל בסוף הניע את האוטו. יאללה ביי, הכלבה, יאיר כלבה, ביי ביי. והופה, הגענו לדניאל, מורידים לדניאל בבית. אחי, זה מרגיש לי כאילו נסענו למרפסת, ועכשיו החזרת אותי מהמרפסת. נגמר הפסטיבל. רגע, צריך עכשיו למצוא את כל הדברים שלי, המטומטם. איזה סיפור עכשיו, יאללה. מה זה להוציא את זה, באמת? כן, בוא נראה, בוא נראה. יאללה, תחנה אחרונה, אני וזהו. קול עליי, קול עליי, קול עליי. היידה, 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 שפוך את הערק אל השוקט ותשים חשיש בפויקה כי אצלי זה כבר מסורת. כולם, היידה, היידה, אני חם כמו קרטושקה, סקלרינה ולשושקה, חיש גוזים מדור הבוקר, יאללה. היידה, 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 כולם, היידה, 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 הם אומרים לי... שובל, אין אחד שלא רוחד כאן, מאיפה? מאשקלון, עד אילת. אשקלונה.